נפתח פרופסור טלי ביטן מאוניברסיטת חיפה. פרופסור ביטן היא ראש המגמה הקלינית מדעית במסלול נוירופסיכולוגיה, והיא מתמחה בנושאים שחשבתי שהם מאוד רלוונטיים לנו, כמו שיקום מיומנויות שפה, פלסטיות של המוח, הדמיה מוחית של עיבוד שפה, ונושאים נוספים שעדיף שפרופסור ביטן תדבר עליהם ולא אני, אני לא אומר איזה דברים לא לעניין. אז בבקשה, למוח הגמיש לומד שפה נוספת, טלי ביטן, בבקשה, הבמה שלך, רק תפתחי את המיקרופון. כן, תודה רבה. תודה על ההזמנה לדבר כאן, מאוד מתרגשת מהאפשרות. הרקע שלי הוא באמת נוירופסיכולוגיה ומחקר מוח, אין לי רקע בהוראת שפה, אז כל מה שאני אגיד כאן זה באמת מתוך הידע המחקרי ומהספרות, אז תסלחו לי אם זה לא תואם דברים שאתם חווים בשטח, ואני גם אשמח לשמוע אחר כך או באיזשהם הזדמנויות, איך הדברים שאני לומדת במחקר או מתוך הספרות נפגשים עם הדברים שאתם מכירים באמת מהשטח. אז אני אתחיל ואני אשמח אם במהלך ההרצאה, אם יש שאלות של הבהרה, במיוחד של מושגים שאני משתמשת בהם הרבה והם לא ברורים או לא מוכרים, אם תכתבו בצ'אט ואני הבנתי שיהיה לנו אפשרות שמישהו יקריא ואני אוכל להתייחס אליהם כדי שלא נסחוב דברים שמההתחלה יהיו לא מובנים. אז באמת הנושא שלי זה המוח הגמיש לומד שפה שנייה או שפה נוספת, לאו דווקא שנייה. מבנה ההרצאה יהיה כזה, אני אתחיל בהקדמה על איך קורה עיבוד שפה במוח באופן כללי, אחר כך נדבר על מה קורה במוח כשלומדים שפה שנייה או שפה נוספת, ונסיים במשהו שהוא יותר ספציפי לקוראי עברית, לאו דווקא כשפה שנייה, אלא המוח, המבנה והתפקוד של המוח כשאנשים קוראים בעברית. לפני שנתחיל, אני רוצה טיפה להכיר אתכם, אתם יכולים לשים לי בבקשה את הסקר שהוכן מראש, מספר שאלות כדי שאני ידע עם מי אני מדברת כאן. אז השאלה הראשונה, כמה שפות אתם מדברים? נגיד בשפה של שיחת חולין. אם אתם יכולים ללחוץ 1, 2, 3, 4 או 5. יכולים ללחוץ כבר עכשיו, נכון? זה זמין לכם. מבחינת סדר, השאלה השנייה זה מבחינת סדר הרכישה של השפות. איפה נמצאת העברית מבחינתכם? רכשתם אותה כשפה ראשונה, שנייה, שלישית או יותר? מבחינת רמת המיומנות שלכם, באיזה שפה אתם הכי מיומנים מכל השפות שאתם יודעים? אז האם העברית היא הראשונה, שנייה, שלישית או באיזה סדר? והשאלה האחרונה, מבחינת כמות החשיפה והשימוש שלכם בשפות השונות שאתם דוברים בהן, איפה נמצאת העברית, האם אתם נחשפים אליה ומשתמשים בה הכי הרבה, או מקום שני, שלישי וכולי. נחכה רגע שכולם יענו, ואז נוכל לשתף גם כמה אנשים ענו, 59%, עדיין עולה, אז ניתן לכם רגע לחשוב על זה, אלא מכם שזה לא לגמרי ברור, תוך כדי זה אתם יכולים לשים לב שהשאלות האלה הן לאו דווקא חופפות אצל כולם, יכול להיות ש... העברית נרכשה ראשונה, אבל היא לא הכי מיומנת, או לא נחשפים אליה הכי הרבה. זאת אומרת, אלה משתנים שונים שאנחנו נתייחס אליהם בהמשך ההרצאה. אוקיי, נראה ש-71% זה הכי טוב שנגיע אליו היום. אני יכולה לסיים את הסקר בעצמי, נכון? אני אלחץ על end ו-share results. זהו, אני חושבת שכולם יכולים עכשיו לראות. אז הכי הרבה מדברים שפה, שתי שפות, בשביל רובכם העברית היא השפה הראשונה שרכשתם, בשביל רובכם העברית היא הכי מיומנת, וגם מבחינת כמות החשיפה היא השפה שאתם משתמשים בה הכי הרבה, אבל גם אם זה הרוב, עדיין אתם יכולים לראות שיש קצת הבדלים בין השאלות השונות האלה, ושוב נתייחס לזה תכף בהמשך. זהו, אני יכולה לסגור את זה. אוקיי. אז קצת הקדמה על מה אנחנו יודעים על איך שפה מעובדת במוח. ולפני כן, איך בכלל אנחנו מגיעים למסקנות האלה, איך אנחנו חוקרים את האזורים המוחיים שמאבדים שפה. שתי השיטות העיקריות, זה קודם כל מאנשים שעברו איזשהם פגיעות מוחיות,
הרבה מחקר מתמקד באנשים שעברו שבץ מוחי, כי אז הפגיעה היא יחסית ממוקדת. זה כבר משהו שהתחיל במאה ה-19 עם פול ברוקה, שגילה שקבוצה גדולה של אנשים שעברו שבץ ויש להם פגיעה שפתית, הנזק אצלהם הוא באותו מקום אחד מסוים בהמיספירה השמאלית, באונה הפרונטלית, זאת אומרת בחלקים קדמיים, והסיק מזה מסקנות על הקשר של האזור הזה לאיבוד שפה. אבל ב-20 שנה האחרונות יש לנו גם עוד מקור מידע, והוא מהדמיה מוחית תפקודית. סריקות במכשירי MRI, אותם מכשירי MRI שמשמשים גם באופן קליני, אפשר להשתמש בהם למחקר בזמן ביצוע. זה נקרא תפקודי, בגלל שבזמן ששוכבים בתוך הסורק הזה, אנשים מבצעים כל מיני מטלות, ואנחנו יכולים לראות איזה אזורים נדלקים, או איזה אזורים פעילים בזמן ביצוע של מטלות מסוימות. אז חלק מה שאני אספר לכם היום, זה מידע שנאסף תוך שימוש בטכנולוגיה הזאת, במתודולוגיה הזאת. הנה, גם כאן אנחנו רואים את אותו אזור שנקרא אחר כך אזור ברוקה, באונה הפרונטלית הקדמית, בהמיספירה השמאלית, נדלק בזמן ביצוע של מטלות שפה. שקופית אחת, לא להיבהל, של קצת נוירואנטומיה תפקודית, של אזורים מוחיים שקשורים בעיבוד של שפה, כמובן שגם אם לא תזכרו את כל השמות האלה אני אחזור ויזכיר, אבל למי שזה כן מעניין אותו, שיהיה איזושהי התמצאות כללית. אז אנחנו מסתכלים פה על ההמיספירה השמאלית, זאת אומרת צד שמאל של המוח, יש לנו כמובן את ההמיספירה המקבילה בצד ימין. בניגוד למה שחשבו בעבר שההמיספירה השמאלית בלבד מאבדת שפה, היום אנחנו יודעים שיש התמחות שמאלית, אבל ההתמחות הזאת היא יחסית, זאת אומרת ההמיספירה הימנית בהחלט משתתפת בעיבוד של שפה, היא עושה חלק מהדברים, היא עושה חלק מהדברים פחות טוב מהשמאלית, אבל זה לא בלעדיות. ודבר שני שחשוב לזכור, למרות הכתמים הצבעוניים שאני מראה פה, שאנחנו מדברים היום על רשתות ולא על מיקומים. זאת אומרת, בניגוד אולי לברוקה במאה ה-19 שאמר, זה מרכז הדיבור במוח, היום אנחנו כבר לא מדברים על מרכזים ועל אזורים ספציפיים שיש להם אחריות בלעדית על איזשהו תפקוד, אלא על רשתות. הכל בנוי כמובן על אזורים, אבל האזורים מחוברים אחד לשני בקישורים, ואותו אזור יכול להיות מעורב ביותר מתפקוד אחד. אז זה שאני כותבת פה איזשהו לייבל על אזור, זה לא אומר שזה הדבר היחידי שהוא עושה. ועדיין אנחנו יכולים להשתמש במיקומים האלה בשביל להסיק כל מיני דברים על איזה סוגים של עיבודים נעשו בזמן שהנבדק שלנו קרא מילים, שמע מילים, אמר מילים, משפטים או דברים יותר מורכבים מזה. אז קצת התמצאות, אנחנו רואים פה חלק מהאזורים הם אזורים ראשוניים, אז כאן מאחורה באונה אוקסיפיטלית נמצא הקורטקס הראייתי הראשוני, שם מגיע המידע ראייתי, ובאופן מתאים, קרוב אליו, נמצא אזור שעוסק בעיבוד אורתוגרפי, עיבוד של קריאה, של חומר שאנחנו מקבלים, חומר שפתי שאנחנו מקבלים דרך האופנות החזותית. כאן בוורוד זה הקורטקס השמיעתי הראשוני, לשם מגיע כל המידע השמיעתי, זה המקום הראשון בקורטקס שהוא מגיע אליו, ושוב באופן לא מפתיע, מאוד קרוב אליו, נמצא קורטקס שעושה עיבוד פונולוגי, זאת אומרת עיבוד של צליל של המילה, הוא קרוב, הפונולוגיה נשענת כמובן הרבה על השמע. פה בכחול זה אזור ברוקה, והוא אזור גדול ומורכב, שעושה הרבה דברים, אז אני רק סימנתי פה שני תפקודים עיקריים שאנחנו נתייחס אליהם בהמשך ההרצאה. אז למשל, פה בחלק האחורי של אזור ברוקה, אנחנו רואים אותו פעיל בזמן פירוק מורפופונולוגי, כשיש מילה שהיא מורכבת מבחינה מורפולוגית, אנחנו הרבה פעמים נראה פעילות באזור הזה. מצד שני, בחלק היותר קדמי של אזור ברוקה, זה אזור שמופעל כשיש שליפה, תהליכים של שליפה לקסיקלית של מילים. עוד אזור שחשוב לי לציין, כאן מסומן בצהוב, אני אקרא לו TPJ, למען הקיצור. TPJ זה קיצור של Temporo-Parietal Junction, זאת אומרת הצומת בין האונה הטמפורלית והפרייטלית, אבל הקיצור TPJ יהיה יותר קל לזכור, והוא חשוב לי כאן כי זה אזור שאנחנו חושבים שהוא קשור בהמרה, בין האורתוגרפיה לפונולוגיה, זאת אומרת, בין צורת המילה לצליל של המילה.
אני מניחה שהמושגים, אורתוגרפיה, פונולוגיה, סמנטיקה, לקסיקלי וכל אלה מוכרים לכולכם, נכון? אם לא, אז תסמנו בצ'אט ואני אפרט יותר. אז זה אזור שאני אחזור אליו שוב, כשנדבר על קריאה בעברית באופן ספציפי. ושכחתי כאן אזור גדול ומשמעותי שקשור בעיבוד סמנטי. אבל שוב, נחזור לכל אלה בהמשך. קצת תזכורת על ההתפתחות של השפה מבחינה אבולוציונית, זה הערכות, אנחנו לא יודעים בדיוק, אתם רואים, הטווח פה הוא די גדול, אבל הערכות הן ששפה דבורה התחילה להתפתח בין 100,000 שנה ל-2.5 מיליון שנה. בין אם זה כך ובין אם זה כך, זה הרבה מאוד זמן שמספיק בשביל שיתחילו להתפתח אזורים שהם מומחים באופן ייעודי לשפה. זאת אומרת שזה זמן מספיק מבחינה אבולוציונית שהסלקציה הטבעית תעבוד, ויהיו לנו אזורים שהם עובדים באופן ספציפי עבור שפה. דבורה. לעומת זאת, שפה כתובה קיימת רק, הכתב התחיל להתפתח בסביבות 5,000 שנה, ועוד יותר מזה, הוא בכלל לא היה אוניברסלי, הרי רוב שנות קיומו, רק בכמעט 100 שנים האחרונות, או קצת יותר, זה התחיל להיות משהו שכל אחד יודע. אז בוודאי שאין פה מה לדבר על סלקציה טבעית ועל תהליכים אבולוציוניים שיצרו אזור שיהיה יהודי לקריאה. אז אם ככה, איך זה יכול להיות שיש לנו אזור שהרגע הסתכלנו עליו כאן, אמרתי שהאזור שמסומן פה בסגול, הוא אזור שמופעל באופן ספציפי לעיבוד אורתוגרפי. עיבוד אורתוגרפי זה קריאה. אם אין לנו מספיק שנים בשביל שאזור שמיועד לקריאה יתפתח באופן אבולוציוני, אז איך, מאיפה הספציפיות הזאת? מאיפה המומחיות הזאת? המומחיות הזאת היא קשורה למושג שאנחנו מדברים עליו הרבה היום, שזה גמישות מוחית או פלסטיות מוחית. פלסטיות מוחית, אם נתייחס באופן ספציפי לרגע לנושא הזה של אזור שמומחה לקריאה, אז יש לנו את המושג של מחזור, neuro-recycling, מחזור של נוירונים. בעצם הטענה היא שזה אזור שבאבולוציה הוא התפתח לצורך תפיסה חזותית של אובייקטים או של דברים אחרים, אבל במהלך ההתפתחות של הבן אדם עצמו, האינדיבידואל, הילד, רוכש, האזור הזה, ככל שהילד רוכש את מיומנות הקריאה או גם המבוגר, גם האזור הזה הופך להיות יותר ויותר מומחה למיומנות הזאת שנקראת קריאה. זאת אומרת, במהלך חייו של האדם, ההתנסויות שלו מספיק, מספיק חזקות ומספיק אינטנסיביות בשביל ליצור איזשהו שינוי במאפיינים של המוח. באופן יותר כללי, ההגדרה שלנו לגמישות מוחית זה שההתנסויות החוזרות של אדם במהלך חייו ישפיעו גם על המבנה וגם על התפקוד של המוח. זאת אומרת, זה לא רק התפקוד, אלא התפקוד גורר אחריו גם שינוי של המבנה. המשמעות של זה היא שגם אם אנחנו מסתכלים על איזשהו מודל ואומרים, אוקיי, אלה האזורים שקשורים בעיבוד של שפה, אלה אזורים באופן כללי, יש איזושהי רשת אוניברסלית של אזורים, אבל לכל שפה עם המאפיינים שלה, והמאפיינים של השפה הדבורה ושל שיטת הכתב של אותה שפה, הם דורשים פעילות אחרת, ולכן הם גורמים לכך שהמוח יהיה מכוות באופן שונה. כלומר, דוברי וקוראי שפות שונות, המוח שלהם יהיה בנוי, מקושר ומתפקד בצורה קצת שונה. ואת השוני הזה זה אחד הדברים שנרצה לראות היום בהרצאה. אז מה קורה במוח כשלומדים שפה שנייה או נוספת? קודם כל, המושג של דו-לשוניות או רב-לשוניות והיתרונות שלו, אז אתם בטח יודעים שבעבר בכלל הייתה התייחסות לדו-לשוניות כאיזשהו חיסרון. ילדים שגדלו כדו-לשוניים הראו פחות מיומנות אולי באחת מהשפות, ולכן ההתייחסות לזה הייתה כמשהו שלא כדאי לעודד אותו חס וחלילה. היום אנחנו יודעים שזה בהחלט לא ככה, ויש המון יתרונות לדו-לשוניות, מעבר לעובדה שאתה יודע יותר שפות, ויכול לתקשר עם אנשים נוספים ואוכלוסיות נוספות, זה תומן בחובו גם יתרונות אחרים, חלק מהם יותר שנויים במחלוקת, חלק פחות. אחד התחומים שיחסית ברור שיש פה יתרון, זה איזושהי מודעות מטה-לינגוויסטית יותר גבוהה לאנשים שיודעים יותר משפה אחת.
זאת כנראה דרך העובדה שהם מכירים בזה שאפשר לתקשר לא רק בצורה אחת, מתפתחת המודעות המטלינגוויסטית, וגם יש עדויות שזה מקל על רכישה של שפה חדשה נוספת. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על אדם חד-לשוני לעומת דו-לשוני, רכישה של שפה נוספת, שלישית, תהיה קלה יותר כנראה לאדם שכבר יודע יותר משפה אחת. יש מחקרים שמראים יתרון לדו-לשוניים בתפקודים ניהוליים לא מילוליים. זאת אומרת, executive functions. למשל, שמתי כאן דוגמה לסוג כזה של מטלה, מטלה שבה צריך לעבור בין מטלות שונות ולעכב בכל פעם מימד אחר. אז נגיד הנבדק רואה שני גירויים, פעם אחת הוא צריך ללחוץ לפי הצבע ופעם אחרת הוא צריך ללחוץ לפי הצורה, אבל הגירויים הם זהים, רק לפי צבע המסגרת הוא יודע אם הוא עכשיו צריך ללחוץ לפי אדום ירוק או לפי עיגול משולש. אצל אנשים שהם לא דו-לשונים, אצל חד-לשונים, אנחנו רואים switch cost, זאת אומרת, ברגע שעוברים בין מטלות, הביצוע נהיה איטי יותר. והמחשבה היא שזה הזמן שלוקח לעשות אינהיביציה, לנטרל את המטלה הקודמת ולעבור עכשיו למטלה חדשה. אצל אנשים דו-לשונים, אנחנו רואים שההפרש, או שה-switch cost הזה הוא יותר נמוך. זאת אומרת, הפרשנות היא שכנראה, בגלל ההרגל הזה, לעשות כל פעם עיכוב של השפה שהיא לא שפת המטרה, מתפתחת היכולת לעשות סוויץ' בין מטלות ולעכב את המטלה הלא רלוונטית, והיא מוכללת גם לתפקודים שהם לא תפקודים שפתיים. אני כן רוצה לציין שהנושא הזה של היתרון על דו-לשוניות בתחום האקזקיוטיבי הלא מילולי, זה תחום שהוא מאוד שנוי במחלוקת, ויש גם מחקרים שסותרים את הממצא הזה. עוד תחום שבו יש טענות לגבי ליתרון של דו-לשוניות, זה בזקנה, בתהליך של הזדקנות וירידה קוגניטיבית, גם התקינה והבריאה, או הרגילה שקורית בהזדקנות, אבל גם בתהליכים פתולוגיים של התחלה של דמנציה, יש טענות להאטה או דחייה בהופעת סימפטומים של דמנציה, אצל אנשים שהם דו-לשוניים או רב-לשוניים, ויש להם הרבה התנסויות, כאלה בדיכוי והחלפה בין מטלות. וגם תחום המחקר הזה הוא מאוד סוער ויש בו הרבה ויכוחים. אחת השאלות שחוקרים מאוד, בעיקר בתחילת המחקר הנוירו-קוגניטיבי בדימות מוחית, שאלו, זה מה קורה עם המיקום של השפות במוח? האם שפות שונות, האם אצל אדם שמדבר יותר משפה אחת, השפות השונות ממוקמות באזורים שונים? אז עם ההקדמה שאמרתי לכם שהיום אנחנו לא מדברים על מיקומים, אלא אנחנו מדברים על רשתות, וכל אזור ממילא מעורב ביותר מתפקוד אחד, אנחנו צריכים קצת לשנות את השאלה ולשאול לא על מיקומים, אלא בעצם מה משפיע על ייצוג של שפות במוח. אני אעבור על כמה מהמשתנים ועל איזה עדויות שיש לנו, חלק ממחקרים התנהגותיים, פסיכולינגוויסטיים, וחלק ממחקרי מוח, נוירולינגוויסטיים. אז משתנים כמו גיל הרכישה, שמתי כאן סימני שאלה, כי כמו שכבר הבנתם, הרבה מהדברים האלה הם מחקר עוד בהתהוותו, ויש הרבה ויכוחים. אז גיל הרכישה, סדר הרכישה, זאת אומרת, באיזה סדר נרכשו השפות השונות, מיומנות וכמות החשיפה, באיזה אופן נלמדה השפה, ומבנה ומאפיינים שהם ייחודיים וספציפיים לשפה. נתחיל מהנושא של גיל וסדר הרכישה. אז שוב, גם כאן, מבחינה היסטורית, הייתה מחשבה שיש איזושהי תקופה קריטית ללמידה של שפה שנייה, כמו בשפה ראשונה. התפיסה הזאת היא המאוד דוגמטית, לא קיבלה תמיכה, במובן הזה שלא נמצא איזשהו גיל שמבחינת המיומנות, ברגע שלומדים שפה אחרי הגיל הזה, בין אם זה גיל 6, 12, 15 או מה שזה לא יהיה, פתאום יש איזו קפיצת מדרגה שלא מצליחים להגיע לרמת מיומנות טובה, אז אין לנו תמיכה לתפיסה הזאת של תקופה קריטית כל כך קריטית, כמו בשפה הראשונה, אבל כן יש באמת עדויות להשפעה קצת יותר מדורגת ויותר רציפה, בלי איזושהי מדרגה של הגיל, של גיל הרכישה. חשוב לציין שבמחקרי מעבדה, שבהם ילדים ומבוגרים קיבלו בדיוק את אותו אינפוט, לא הצליחו למצוא יתרון לילדים.
זאת אומרת, בשטח כמובן שכן, אבל בשטח זה גם מעורבב, חוץ מהפלסטיות המוחית הרבה יותר שיש לילדים, אנחנו יודעים גם שילדים רוכשים שפה שנייה בתוך קונטקסטים שונים, עם ציפיות שונות, עם מוטיבציות שונות, וכשמבודדים את כל הדברים האלה ומכניסים אותם למעבדה ונותנים לילדים ולמבוגרים בדיוק את אותו דבר, לא נמצא יתרון לילדים. תשאירו את זה בזיכרון, אני אתייחס לזה עוד מעט במחקרים שאנחנו עושים במעבדה. כן נמצאו, זאת אומרת שההשפעה של הגיל, ההשפעה הרציפה של הגיל, היא יותר ברורה בתחום של דקדוק מאשר בתחום של אוצר מילים. אוצר מילים יותר קל להשלים ללא קשר למתי מתחילים לרכוש את השפה השנייה. אבל מה אנחנו רואים מבחינת המוח? אם בעבר הייתה מחשבה שיש ממש הפרדה בין ההמיספרות השונות, כשההמיספרה השמאלית היא מומחית לשפה ראשונה וכל שפה שלומדים מעבר לה ממוקמת או מעובדת בהמיספרה הימנית הלא דומיננטית, אז יש פה איקס גדול ושחור, זה לא מה שאנחנו יודעים שקורה היום. לחלוטין לא. כן יש עדויות להפרדות שונות, גם אם זה בתוך אותה המיספרה, גם בתוך השמאלית וגם בתוך הימנית, וההפרדות האלה אולי רואים אותם קצת יותר, שוב, בתחום של דקדוק לעומת התחום של אוצר מילים. אז זה מתקשר להבדלים האלה שאנחנו רואים מבחינת היכולת לרכוש, מבחינה התנהגותית, מבחינת המיומנות. אבל גיל הוא כמובן מאוד confounded, מאוד בדרך כלל, כשמישהו מתחיל יותר מוקדם, אז אנחנו מודדים גם שיש לו יותר זמן שהוא נחשף ורמת מיומנות גבוהה יותר. ומבחינת ההשפעה על הפעילות המוחית וההתמחות של האזורים המוחיים, אנחנו רואים שרמת מיומנות וכמות החשיפה לשפה משפיעה יותר על ההפרדות ועל איך השפה מיוצגת במוח לעומת הגיל וסדר הרכישה. זאת אומרת, מהבחינה הזאת זה מתנהג כמו תפקודים קוגניטיביים אחרים. כמה שאנחנו מיומנים יותר, הקושי והעומס עולה, הקושי והעומס יורד. אנחנו רואים יותר פעילות באזורים שקשורים לאוטומטיות ולמיומנות, ופחות פעילות שמבטאת פחות עומס. זאת אומרת, כשמשהו קשה לנו, בדרך כלל אנחנו רואים יותר פעילות מוחית. כשמשהו קל לנו ואנחנו מיומנים בו, ואנחנו רואים כבר אוטומטיות, אז אנחנו רואים גם פחות פעילות וגם אזורים שהם קשורים לתהליך הזה של אוטומטיזציה. הדפוסים האלה הם הרבה יותר ברורים מאשר החלוקה לשפה ראשונה או שנייה והגיל שבו נרכשה השפה. עוד תחום שבו אנחנו מתחילים לראות הבדלים בייצוגים, זה באיזה אופן נרכשה הלמידה, זאת אומרת, האם זה הוראת שפה אקספליסיטית, מפורשת, זאת אומרת, כיתתית, לעומת תהליך של אימרז'ן, שבו הלמידה היא אימפליסיטית, והיא קרובה יותר לרכישה של מיומנות שהיא אוטומטית. התחום הנוסף והאחרון שיכול להשפיע על איך הייצוג של השפה במוח, זה המאפיינים הספציפיים של השפה. זאת אומרת, המבנה שלה, הלקסיקון שלה, מבנה הפונולוגיה, האורתוגרפיה, המורפולוגיה, זאת אומרת, כל המאפיינים שייחודיים לשפה, שאנחנו אותם נראה גם אצל, לא רק אצל דו או רב לשוניים, אלא גם אצל אנשים חד לשוניים שדוברים שפות שונות. ואנחנו ניגע בנושא הזה עוד מעט בהמשך, גם כשנדבר על העברית. רציתי כאן להביא איזושהי דוגמה לאינטראקציה, להשפעה המשולבת של מצד אחד מאפייני השפה, ומצד שני סדר הרכישה. כאן אנחנו רואים מוח של אנשים שהם דוברי אנגלית ילידיים ודוברי עברית, סליחה, דוברי סינית. אתם רואים את העכבר שלי דרך אגב? אני מצביעה על דברים, כן. כשהם קוראים מילים באנגלית לעומת המצב כשהם קוראים מילים בסינית. אז יש לנו מערך של שניים על שניים. והאזור שאנחנו מסתכלים עליו פה זה אותו אזור אורתוגרפי שאמרתי בהתחלה, visual word form area, האזור שהוא ייחודי לקריאה. הכיוון של הפעילות פה, מה שאנחנו רואים, שיראה לנו ימין, בעצם זה שמאל, זה ככה איזה מין דרך של נוירולוגים לבלבל את הקהל. בכל אופן, אצל דוברי אנגלית, שקוראים באנגלית, אנחנו רואים שהאזור הזה באמת פעיל בשמאל, באופן חד צדדי, כמו שהמודל אומר.
אצל דוברי סינית שקוראים בסינית, אנחנו רואים פה פעילות דו-צדדית. ואת הדו-צדדיות הזאת זה משהו שחוזר על עצמו בהמון מחקרים שבדקו אנשים שקוראים בסינית, והוא כנראה קשור גם למבנה של הכתב הסיני, שהוא בעצם כתב שהוא מורפוסילאבי, הוא לא כתב אלפבטי, יש חברות שמייצגות משמעות, וכמעט אפשר להגיד שזה כתב לוגוגרפי, זאת אומרת שאיזשהו תיור מייצג את כל את כל המילה בלי פירוק, כמעט בלי פירוק לפונולוגיה. בכל אופן, הפעילות שם היא דו צדדית, אבל כשאנחנו מדברים על קריאה בשפה השנייה, אנחנו רואים שדוברי אנגלית שלומדים סינית, גם עוד פעם, הם כן מראים את הדו צדדיות הזאת, זאת אומרת, כנראה משהו במאפיינים של הכתב הסיני דורש את הפעילות הדו צדדית, כי גם כשזה שפה שנייה, מפעילים את האזורים בשני הצדדים. אבל כשאנחנו רואים סינים שקוראים באנגלית, למרות שהקריאה באנגלית לא דורשת את הדו-צדדיות, הם כן מפעילים את שני הצדדים של המוח באזור הזה האורתוגרפי. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש פה איזושהי השפעה משולבת, גם אדפטציה וגם אקומודציה, זאת אומרת, גם תהליך שבו אתה מכיל על השפה החדשה את המאפיינים שאתה רגיל לקרוא בשפה שלך, וגם מצד שני תהליך שבו אתה משנה את מנגנוני הקריאה כדי להתאים אותם למאפיינים של השפה השנייה שרוכשים. שני הדברים כנראה קיימים. כדי לספר לכם קצת על המחקרים שאנחנו עושים על למידת שפה שנייה, אני צריכה להסביר או להזכיר את המושג של קונסולידציה. אולי הוא מוכר לכם. קונסולידציה זה תהליך מוחי שמתרחש אחרי חשיפה למידע או אחרי תרגול של מטלה. זאת אומרת, זה לא קורה בזמן שאנחנו בשיעור או בתרגול או נחשפים למידע החדש, אלא בדיעבד, אחרי. זה יכול לקחת כמה שעות אחרי, ויכול לפעמים לקחת גם ימים אחרי. בעקבות התהליך המוחי הזה שקורה אחרי החשיפה ואחרי התרגול, המידע שרכשנו בתרגול הופך להיות גם יותר קבוע ויציב, גם התהליך הזה מונע ממידע חדש שנכנס להעיף החוצה את המידע הקודם, כי הוא כבר מקובע, והוא גם מאפשר תהליך של איזשהו שינוי איכותי בייצוג וחילוץ של החוקיות. זאת אומרת, נחשפתי להרבה הרבה דוגמאות שונות, התהליך הזה של חילוץ המשותף ביניהם, ובעצם מה שמאפשר לי אחר כך לעשות הכללה, לגלות איזושהי חוקיות ולעשות הכללה, זה גם תהליך שקורה בתקופת הקונסולידציה, בזמן שאחרי שאנחנו נחשפים למידע. אז במחקר במעבדה שלי, אנחנו עושים מחקרים גם בשפה מלאכותית, שאנחנו כאן, זה המחקר שדוקטור מיכאל נבט פיתח. אנשים לומדים איזושהי חוקיות מורפופונולוגית בשפה לא קיימת, בשפה לא טבעית, שפה מלאכותית, והם בעצם לומדים את המילים ואת ההטיות רק לצורך המחקר הזה. אז אתם רואים שיש כאן מילים שצורת היחיד שלהם מסתיימת באוז, ואז הם מקבלים סיומת רבים של אן, מילים שצורת היחיד שלהם נגמרת באיג, והם מקבלים סיומת רבים אן, ומילים אחרות בצורת יחיד אחרות שמקבלות סיומות אחרות. במחקרי הדמיה מוחית ראינו שהתהליך למידה הזה, קודם כל הוא מפעיל אזורי שפה, בדומה לאזורים של שפה טבעית, זאת אומרת, יש לזה מאפיינים של למידת שפה, והוא גם מפעיל כבר אזורים שקשורים בלמידה של מיומנות, שהזכרתי קודם, של משהו שהופך להיות אוטומטי. למרות שהם מתאמנים על זה בסך הכל 5 פגישות, הם כבר מתחילים להפעיל איזושהי למידה של מיומנות, והם בעצם מסיקים את הכלל הזה, את החוקיות שחבויה כאן, באופן אימפליסיטי. אז איך זה קשור לקונסולידציה שהזכרתי קודם? עשינו מחקר אחר שעשו אותו קרין לבנברג ואמר דהר, שבו הם בדקו 4 קבוצות של נבדקים, 2 קבוצות של ילדים ו2 קבוצות של מבוגרים. כשההבדל בין הקבוצות היה מתי הם התאמנו על השפה הזאת, זו אותה שפה שאני הזכרתי לפני רגע. שתי קבוצות התאמנו עליהם בערב ואז נבחנו בבוקר ובערב הבא, ושתי קבוצות אחרות התאמנו בבוקר ואז נבחנו בערב ובבוקר הבא. זאת אומרת, בכל מקרה יש 12 שעות ועוד 12 שעות למבחן, אבל אצל חלק מהנבדקים הם ישנו בזמן הזה,
אצל קבוצה השנייה הם לא ישנו בזמן הזה. במחקר הזה מצאנו שיש הבדל משמעותי בין ילדים ומבוגרים, סליחה, מבחינת תהליך הקונסולידציה. הילדים השתפרו אחרי 12 שעות, זאת אומרת, הם היו יותר טובים אחרי 12 שעות, לעומת איך הם סיימו את האימון. ממש פתאום הם נהיו יותר טובים, הם חילצו את החוקיות והיו מסוגלים לבצע את זה הרבה יותר טוב, וזה לא היה משנה אם זה היה עם שינה או בלי שינה. הביצוע שלהם בכל מקרה השתפר. לעומת זאת המבוגרים, אם הם ישנו, אז הם שמרו על אותה רמת ביצוע. אם הם לא ישנו, הביצוע שלהם יידרדר. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן קונסולידציה של למידת חוקיות בשפה, שהיא הרבה יותר טובה אצל הילדים האלה שהיו בגיל 9-10, לעומת המבוגרים. הביצוע שלהם בפגישות אימון עצמם לא היה יותר טוב. זה מה שאמרתי לכם גם קודם לגבי ההבדל בין תנאי מעבדה ותנאי שדה. מבחינת הביצוע בזמן האימון, אנחנו חשבנו, אוקיי, אין פה שום דבר, אין פה שום פלסטיות מוגברת לילדים, הם לומדים הרבה פחות טוב מהמבוגרים, אבל מה שהיה אצלם יותר טוב, זה הייתה הקונסולידציה. הקונסולידציה שלהם הייתה, הידע שהם רכשו היה הרבה יותר עמיד אחרי 12 שעות, וזה לא שינה אם הם ישנו או לא. עוד מקום שמצאנו שיש השפעה לקונסולידציה, או על הקונסולידציה, היא לידע המוקדם שיש לתלמידים, לנבדקים. זה מחקר של דפנה בן ציון, שבדקה את הידע המוקדם של הנבדקים בעברית, זאת אומרת, עשתה להם כל מיני מבחנים של ידע מורפולוגי, ידע פונולוגי, ומצא שהידע הפונולוגי שלהם בעברית מנבא את הקונסולידציה שלהם כעבור 12 שעות. הוא לא ניבא את כמה טוב הם ביצעו את המטלה תוך כדי, וגם לא את השיפור שלהם כעבור יום נוסף. אלא רק את ה-12 שעות האלה המיידיות שאחרי, מי שהיה לו מודעות פונולוגית טובה יותר, שימר בצורה יותר טובה מעבר ללילה את הידע שהוא רכש באותה פגישה. תחום נוסף ואחרון שבו אנחנו חושבים שיש לה קונסולידציה מה לתרום, זה בנושא הזה של הדמיון בין שפות. אני מניחה שבהיותכם מלמדי עברית כשפה נוספת, אתם מכירים את ההשפעה של השפה הראשונה, מאיזה שפה האדם בא, על היכולת שלו ללמוד את השפה השנייה. כשהטענה התיאורטית היא שכשהמבנים הדקדוקיים דומים בין שפה השנייה, אז השימוש או הלימוד של השפה השנייה יתבסס יותר ותהיה יותר חפיפה עם המנגנונים של השפה הראשונה. במחקרים התנהגותיים אנחנו רואים את זה למשל כשאנחנו מדברים על דמיון במבנה של המורפולוגיה. אז למשל, דוברי ערבית כשפת אם יותר טובים מאשר דוברי אנגלית כשפת אם כשהם באים ללמוד בעברית ובודקים אותם על ידע של השורשים והכללה של השורשים. ככל הנראה זה בגלל שגם בערבית יש מבנה מורפולוגי דומה לעברית ויש הישענות, זה מחקר התנהגותי. אז אנחנו לא יודעים איך זה נראה במוח, אבל יש הישענות על אותם מנגנונים כשבאים ללמוד את המנגנונים של השפה החדשה. עוד דוגמה זה לא דמיון במבנה, אלא דמיון במשמעות של המורפולוגיה. אז למשל הנושא של מין דקדוקי, שכמובן לא קיים בכל השפות. תלמידים שבאו ללמוד את המין הדקדוקי בהולנדית, אז יש ממש גרדיאנט כזה, יש מדרג, שככל שהמין הדקדוקי בשפה, שפת האם שלהם, דומה לאופן שבו הוא מיוצג בהולנדית, הביצוע שלהם היה יותר טוב. מה שאנחנו חוקרים במעבדה זה האם הידע, הדמיון הזה בין שפת האם והשפה החדשה שלומדים, משפיע על הלמידה דרך הקונסולידציה. זאת אומרת, האם זה באמת בזכות זה, שכמו שאמרתי קודם, ידע מוקדם גורם לכך שהקונסולידציה תהיה טובה יותר, ואז אנשים ששפה הראשונה שלהם דומה למה שהם לומדים עכשיו, יש להם ידע מוקדם, ולכן הם עושים קונסולידציה טובה יותר. אז יש לנו מחקר בשיתוף עם אוניברסיטת ונדרבילט, ששם כמובן אנשים, זאת אומרת, לא כמובן, אבל אנחנו בודקים שם אנשים שאין להם שום ידע בעברית, משווים אותם לדוברי עברית, איך הם רוכשים שפה מלאכותית שיש בה מאפיינים של שורשים שדומים לעברית.
המחשבה שלנו היא שהקונסולידציה תהיה שונה בין הקבוצות האלה, ובזכותה את המבנים שדומים לעברית ילמדו טוב יותר על ידי דוברי העברית, ואנחנו גם נראה את זה במוח שלהם. אבל זה מחקר שהוא בהתהוות, אז אני עוד לא יכולה להציג לכם תוצאות שלו. החלק האחרון של ההרצאה התמקד באמת בקריאה בעברית, וכאן אני מדברת על מחקרים שנעשו באנשים שעברית היא שפת האם שלהם. המחקרים האלה נערכו עם הרבה מהסטודנטים במעבדה שלי, דוקטור יעל וייס צרויה, תמר טרוזמן, בחור ברוך, דוקטור אופסנה נתניאל ולוריס חדד, ובשיתוף עם פרופסור תמי קציר מהחוג ללקויות למידה אצלנו באוניברסיטה. אז אני מזכירה לכם את המוח ואיך, זה מודל של קריאה במוח, שוב, מודל של הרשת האוניברסלית יותר שקשורה בקריאה. אתם רואים שהרבה מהאזורים שהיו צבועים בתרשים הפעם של המוח, יש צבועים גם כאן. שוב אני אזכיר את האזור כאן למטה באדום שעושה את העיבוד האורטוגרפי, הוא נקרא Visual Word Form Area. הרשת שאנחנו רואים כאן בצבע ירוק זה רשת שקשורה לעיבוד הסמנטי, והרשת שאנחנו רואים פה צבועה בצבע כתום זה רשת שקשורה לעיבוד הפונולוגי. באופן ספציפי, ה-TPJ, שאני עכשיו אזכיר אותו הרבה, זה אזור שנמצא כאן. ואנחנו רואים שיש הרבה חיצים שמציינים את הקשרים בין שתי הרשתות האלה, זאת אומרת, זה לא איזה מודל סריאלי שהולך מאחד לשני בכיוון אחד, אלא הקשרים הם הדדיים ובכל מיני רמות ובכל מיני גדלים של יחידות. זה מחקר, לא שלנו, זה מחקר שישווה בין דוברי ארבע שפות שונות, ספרדית, אנגלית, עברית וסינית, ששונות ביניהם בהמון דברים. כמובן, למשל, סינית היא שפה טונלית, אז הפונולוגיה שלה שונה. מבחינת המורפולוגיה, אנחנו יודעים שהאנגלית היא הרבה יותר, המורפולוגיה בה היא הרבה יותר דלה. בספרדית יש הטיות מאוד סיסטמטיות, בעברית יש את המורפולוגיה המסורגת, את השורשים. סינית כבר דיברנו על הכתב שלה שהמורפולוגיה מאוד נוכחת בו, זאת אומרת המורפולוגיה שלה היא מאוד שונה. וגם מבחינת האורטוגרפיה, כאן הזמן להזכיר את המושג של שקיפות אורטוגרפית, שוב אני מניחה שכולם מכירים אותו, אבל אני אגדיר בכל זאת, שקיפות אורטוגרפית זה המידה שבה הכתב משקף את הפונולוגיה. זאת אומרת, עד כמה יש מיפוי חד-חד ערכי בין צליל מסוים וגרפמה מסוימת. אז ידוע שבספרדית שפה עם כתב מאוד שקוף, באנגלית יש לנו את, בעיקר את הוואוולס שהם לא קונסיסטנטיים, אבל לפחות קיימים, בעברית כמובן לפעמים כשהכתב לא מנוקד, הרבה מהוואוולס בכלל לא מסומנים, וסינית כאמור, יש בה קצת סימון של הפונולוגיה, אבל ממש ממש מעט. אז אפשר, הסדר הזה שלה, שבו הם רשומים כאן, משקף את השקיפות, את סדר השקיפות האורטוגרפית שלהם. ובכל זאת אנחנו רואים פה בגדול, בתחילת אנחנו רואים את הפעילות המוחית כשאנשים קוראים שפה כתובה, בירוק כשהם רק שומעים שפה דבורה, ובסגול את החפיפה בין שפה דבורה ושפה כתובה, ואנחנו רואים שבגדול המפות האלה נראות די דומות. אז זה הרשת האוניברסלית שלנו שקשורה בעיבוד של קריאה. אבל אם אנחנו מסתכלים קצת יותר לעומק, אנחנו נראה שבכל זאת יש הבדלים בין השפות השונות והאורתוגרפיות השונות, ואנחנו מחפשים האם הם קשורים לאחד מהמימדים שהזכרתי קודם. אז למשל, המימד הזה של שקיפות אורתוגרפית, אנחנו רואים, כאן אנחנו מגיעים ל-TPJ שהזכרתי קודם, כשעושים מתאם בין השפה הדבורה והשפה הכתובה, בין הפעילות המוחית בשפה הדבורה והכתובה, אז אנחנו רואים שכשהכתב הוא מאוד שקוף, שהאורתוגרפיה מאוד שקופה, אנחנו רואים יותר פעילות ב-TPJ, שזה אזור שקשור בהמרה מהאורתוגרפיה לפונולוגיה. גם במחקר יותר מוקדם, שישווה בין שפות אלפבטיות, סינית, ושתי שיטות הכתב ביפנית, שיש שם גם שיטה שהיא אלפבטית וגם שיטה שהיא יותר דומה לסינית, תומכים בממצא הזה שה-TPJ, קשור באמת להמרה בין אורתוגרפיה ופונולוגיה, והוא פעיל יותר כשהשפה היא שקופה יותר, כשהכתב הוא שקוף יותר.
רק תשימו לב שיש כאן בסינית, אתם רואים שוב את הדו-צדדיות הזאת, שדיברתי עליה קודם, לגבי האזורים האורתוגרפיים. זה עוד משהו מהמאפיינים הייחודיים של הכתב הסיני, שנותן לנו דפוס פעילות שהוא ייחודי ושונה. אז איך אנחנו מגיעים לעברית? בעברית ובשפות שמיות אחרות, ערבית, אנחנו התמקדנו בשני מאפיינים ייחודיים. קודם כל זה השקיפות האורתוגרפית, העובדה שיש לנו שתי רמות של שקיפות אורתוגרפית, הכתב המנוקד והכתב הלא מנוקד, ובנוסף העושר המורפולוגי שיש בעברית, והגזירה המסורגת, זאת אומרת העובדה שרוב המילים, כל הפעלים ורוב שמות העצם והרבה משמות התואר, בנויים משורש ומשקל, ואנחנו יכולים לצפות לראות האם הקורא עושה את הפירוק הזה של שורש ומשקל. אז שאלות המחקר שלנו בקבוצת מחקרים הזאת הייתה, קודם כל, האם ועל איזה רמת עיבוד, זאת אומרת פונולוגי, אורתוגרפי, לקסיקלי, משפיעה השקיפות האורתוגרפית, והאם זה שונה אצל קוראים ברמות מיומנות שונות, או בשלבי רכישה שונים. בשאלה השנייה, יש איזושהי תפיסה שהפירוק המורפולוגי בעברית מסייע לפצות על השקיפות האורתוגרפית הנמוכה. זאת אומרת, אמנם קיבלנו שפה כזאת שמשום מה לא מיוצגים בה, לא מיוצגות בתנועות בדרך כלל, בכתב הלא מנוקד, אבל בתמורה יש לנו את המורכבות המורפולוגית שעוזרת לנו לפצות על זה. זאת אומרת, נובע מכך שאולי אנחנו נשתמש בפירוק המורפולוגי יותר כשאנחנו קוראים את הכתב הלא מנוקד, את הכתב הלא שקוף. זאת הייתה השאלה שלנו, לבדוק את ההנחה הזאת ולבדוק את זה במוח. אז יש לנו ארבע קבוצות של בוגרים מיומנים, קוראים מיומנים, קוראים עם דיסלקציה, ושתי קבוצות של ילדים שהשתתפו במחקר התנהגותי, וארבע קבוצות אחרות שהשתתפו במחקר דימות. הניסוי הראשון שבאמת בדק את הנושא של השקיפות האורתוגרפית, עשינו מניפולציה על שלושה משתנים, משתנה אחד זה הניקוד, כמו שאמרתי, אז הצגנו את המילים עם ניקוד ובלי ניקוד. משתנה שני זה אותיות ההבי, זאת אומרת אימות הקריאה. כשהניבוי או אנחנו יודעים שאימות קריאה כן מספקות את המידע, את המידע הפונולוגי, אבל לא באותה רמת שקיפות כמו הניקוד, נכון? זה הן חלקיות, הן דו-משמעיות, הן לא נותנות לנו ממש שקיפות רבה כמו שהניקוד. אבל מצד שני, עבור קוראים בוגרים שלא רגילים לקרוא עם ניקוד, אז אותיות ההבים הרבה יותר מוכרות, הן פחות פוגעות במוכרות של התבנית של המילה. בנוסף, עשינו מניפולציה על מספר האותיות, שלושה יצורים לעומת ארבעה יצורים, כדי לבדוק האם כשאנחנו רואים אפקט של אורך מילה, זה איזושהי אינדיקציה שהקורא מפרק את המילה ליחידות יותר קטנות. אז מה מצאנו? אוקיי, פה רציתי לשאול אתכם מה אתם חושבים שיצא. האם עבור קורא עברית מיומן, הניקוד יקל על זיהוי המילה, מבחינת העיבוד המוחי, אפילו אם זה לא רואים את זה בהתנהגות, האם הוא יקל, כן או לא? האם אתם יכולים ללחוץ על התשובות בוא נראה אם אני יכולה לראות את התשובות שלכם. כמה אנשים חושבים שכן וכמה אנשים חושבים שלא? האם הניקוד יקל על העיבוד המוחי? אם אתם חושבים שכן, אז תלחצו על כן. אם אתם חושבים שלא, אז תלחצו על לא. טוב, לא רואה שהרבה אנשים לחצו. אבל מי שלחץ, לחץ. כמעט כולם לחצו לא. אוקיי, אז אתם צודקים, האינטואיציה שלכם. האינטואיציה שלכם טובה, מי שכתב פה על הלוח. עכשיו איך אנחנו מורידים את ה... טוב, מי שיודע להוריד אז מוזמן להוריד את זה מהמצגת. אנחנו רואים שמבחינת המוח עבור קוראים מיומנים, כשאנחנו רואים מילים עם ניקוד, זה עושה יותר עומס גם על ה-TPJ, על המנגנון הזה של המרה מאורתוגרפיה לפונולוגיה, וגם על המנגנון של זיהוי לקסיקלי, על אזורים קדמיים יותר שקשורים בשליפה הלקסיקלית. אז ניקוד בעצם, מבחינה התנהגותית הוא לא עוזר לקורא מיומן, אבל מבחינת המוח אנחנו רואים שזה מגביר את העומס.
לעומת זאת, אותיות ההביא, כשאנחנו מראים מילים שיש בהם, לעומת מילים שאין בהם אותיות ההביא, אז אותיות ההביא מקלות על העומס באזורים האלה של הפענוח, של ההמרה אורתוגרפית פונולוגית. זאת אומרת, לא רק שזה פחות מאמיס מניקוד, אלא זה פחות מאמיס מאשר בלי אותיות ההביא. והמסקנה שלנו מהתוצאות האלה, זה שהמוכרות של התבנית חשובה יותר מהשקיפות. כי הניקוד בעצם מקלקל קצת את המוכרות של התבנית, כי הוא מוסיף שם כל מיני נקודות, עכשיו, הקורא המיומן יכול לעשות את ההמרה, והוא באמת עושה את ההמרה. אנחנו רואים יותר פעילות באזורים שקשורים בהמרה מאורתוגרפיה לפונולוגיה, אז זה לא משפיע על הביצוע שלו. מה קורה אצל הקורא הדיסלקטי? אז אני רואה שהעיגול נשאר כבר באותו מקום. עבור קורא עברית עם דיסלקציה, דיסלקציה ולקות פונולוגית, האם ניקוד יקל על זיהוי מילה ברמת העיבוד המוחי? והתשובה גם כאן היא לא. אצל קוראים עם דיסלקציה, הניקוד ממש מעט אותם מבחינה התנהגותית. הם קוראים הרבה יותר לאט. בנוסף, הם לא מפעילים, הם לא מצליחים בכלל להפעיל. זה אזור שהוא לקוי אצלם, והם לא מצליחים להפעיל את ה-TPJ, את המנגנון הזה של ההמרה מהאורתוגרפיה לפונולוגיה. ולעומת זאת, אותיות ההביא מזרזות את הקריאה שלהם, וגם מקלות על תהליך הגישה הלקסיקלית מבחינת מה שאנחנו רואים במוח. אז המסקנה שלנו מכאן זה שהמוכרות חשובה לדיסלקטים עוד יותר מאשר עבור הקוראים התקינים, במיוחד בגלל שהם לא יכולים לפצות על ידי התהליך הזה של ההמרה. האזור הזה שקשור בהמרה מאורתוגרפיה לפונולוגיה הוא בדיוק האזור שלא מתפקד אצלם. אצל ילדים היה לנו מדגם מאוד קטן, היה יותר קשה לגייס אותם. אנחנו רואים באופן כללי עלייה באסימטריה, זאת אומרת, ילדים גדולים יותר, יש להם אסימטריה מוחית לכיוון שמאל חזקה יותר, זאת אומרת, האסימטריה זה משהו נרכש במהלך ההתפתחות שלהם והלמידה של הקריאה. הניקוד כמובן מסייע במיוחד לילדים הצעירים יותר בכיתה ב' וג', אבל הבדלים מוחיים באזורים שעושים פונולוגיה אנחנו רואים דווקא רק אצל ילדים הגדולים יותר. והאזורים הם לגמרי שונים מאשר האזורים שמושפעים אצל הבוגרים. זאת אומרת, המנגנונים הם אחרים לגמרי. יש לי עוד כמה דקות, אז אני אדבר גם על ההשפעה של המבנה המורפולוגי. ואמרתי ששאלות המחקר כאן היו, האם הקורא מפרק את המילים לשורש ומשקל? מה זה כל הסימונים האלה על המצגת? האם קורא דיסלקטי, עם דיסלקציה, מפרק את המילים לשורש ומשקל, דיסלקציה כשיש לו קשיים פונולוגיים? איך ילדים בשלבים שונים של רכישת הקריאה מסתדרים עם הפירוק? אני רואה שמישהו מנסה פה להיפטר מהאליפסה הזאת. ואיך זה באינטראקציה עם הניקוד? זאת אומרת, האם באמת אנחנו יכולים לראות שהפירוק המורפולוגי מפצה על היעדר ניקוד על שקיפות אורתוגרפית נמוכה. בשביל הניסוי הזה אנחנו השתמשנו רק בארבעה תנאים, מילים שוב עם ניקוד ובלי ניקוד, ומילים עם שורש ומשקל ובלי שורש ומשקל, כמו סנטר או סנפיר, שהם לא בנויים לפי איזושהי תבנית, ואין בהם שורש שמשמש גם במילים אחרות. אז נקפוץ ישר לתוצאות. קודם כל אנחנו רואים שאצל הקוראים המיומנים בהחלט כן יש פירוק מורפופונולוגי, זאת אומרת של שורש ומשקל. אנחנו רואים אותו באזורים הקדמיים האלה שהזכרתי קודם, שאזורים שאנחנו יודעים שקשורים בפירוק, משפות אחרות, מהטיות, לא, יש מחקר אחד שהראה את זה בעברית, זאת אומרת עם המורפולוגיה המסורגת, ואנחנו רואים שכן, גם במורפולוגיה המסורגת, הפירוק המורפולוגי קורה באותם אזורים. אבל אנחנו רואים אותו רק במילים הלא מנוקדות. זאת אומרת, יכול להיות שבאמת יש אמת בטענה שהפירוק המורפולוגי עוזר לנו להתגבר על האורתוגרפיה הפחות שקופה שלנו. מה שמעניין זה שגם אצל קוראים דיסלקציה אנחנו רואים בדיוק את אותו דפוס. זאת אומרת, אז אם יש טענות שקוראים דיסלקציה לא מצליחים לעשות שום דבר מורפולוגי, אז זה לא נכון. יש להם בהחלט פירוק מורפולוגי,
ויתר על כן, אנחנו רואים אצלם פירוק מורפולוגי גם במילים הכן מנוקדות, אבל באזורים שעושים אורתוגרפיה. זאת אומרת, מאוד יכול להיות שבגלל שקשה להם, אני אמרתי קודם שקשה להם במיוחד, הנה בשקופית הזאת, לא זאת, שקשה לדיסלקטים קשה במיוחד עם המילים המנוקדות, אז אנחנו רואים כאן שמבחינה אורתוגרפית הם עושים פירוק של האורתוגרפיה, זאת אומרת, באזור האורתוגרפי יש יותר, אנחנו רואים עדות לפירוק של המילים המורכבות מורפולוגית. אז יכול להיות שזה עוזר להם לפצות על החוסר מוכרות שהם רואים במילים מנוקדות. יש לנו גם תוצאות מילדים, באופן כללי הם מראות שהם כן עושים פירוק מורפולוגי, אפילו ילדים צעירים כבר מכיתה ב', וזה קצת שונה ממה שטוענים במחקרים בשפות אחרות, אז מאוד יכול להיות שזה בגלל שקורא עברית, שהוא גם דובר עברית, שמכיר מורפולוגיה ומכיר שורשים מגיל מאוד מאוד צעיר, בגלל שהמורפולוגיה כל כך דומיננטית בשפה, נשען על הפירוק הזה כבר בגיל צעיר גם כשהוא קורא. אנחנו רואים שזה קורה אבל באזורים שונים שוב מהמבוגרים, זאת אומרת גם אם הם עושים פירוק מורפולוגי, זה לא אותו פירוק מורפולוגי שעושים המבוגרים, זה באזורים מוקדמים יותר, אזורים פונולוגיים וסמנטיים, ואנחנו רואים שהם עושים את זה דווקא במילים הכן מנוקדות. אוקיי? עבור ילדים, הפירוק המורפולוגי הוא לא איזשהו פיצוי להתגבר על החוסר שקיפות, אלא זה עוזר להם ממש בזיהוי, ודווקא יותר במילים הכן מנוקדות, כנראה כי שמה באמת יותר קל לעשות את הפירוק הזה. אלי, אני רק מזכירה שיש 10 דקות. כן, תודה. אז זהו, אז באמת רציתי ככה לחזור, לסכם, אז אני לא אחזור על הכל, אבל רק להזכיר שיש רשת אוניברסלית של אזורים מוחיים, אבל בכל זאת הפלסטיות אומרת שיש לנו אזורים ופעילות שהיא קצת שונה אצל, לפי המבנה של השפה, את החשיבות של תהליך הקונסולידציה שיכול להסביר לנו חלק מההבדלים ברכישת שפה נוספת, הבדלים בין ילדים ומבוגרים, בין אנשים עם רמת מיומנות מוקדמת שונה ובין דוברי שפות אם שונות. ולגבי העברית, החשיבות של המוכרות יותר מאשר השקיפות האורתוגרפית, והעובדה שהמורפולוגיה, ההשפעה של המורפולוגיה, היא בעצם תלויה בהרבה גורמים אחרים. היא תלויה בשקיפות של הכתב, היא תלויה במיומנות ובניסיון של הקורא האינדיבידואלי. זאת אומרת, אי אפשר לשאול באופן כללי האם יש פירוק מורפולוגי, צריך לשאול האם יש פירוק מורפולוגי בשפה עם שקיפות מסוימת, ברמת מיומנות קריאה כזאת וכולי. זאת אומרת, כל הדברים האלה הם באינטראקציה לגבי השקיפות המורפולוגית. אז אני כאן מסיימת. תודה לכם. תודה, טלי. את יכולה לבטל את שיתוף המסך אם את רוצה? אני רואה את כולם. וואו, טלי, אני כבר מראש אומרת לך שאנחנו צריכים עכשיו להזמין אותך לקורס החורף. נעלית גם את הנושא של דו-לשוניות ושל דקדוק ואוצר מילים ושל נושא הגיל, שלא לדבר על עניין השינה. כל אחד מהם יכול לפרנס לנו קורס שלם, ואני ראיתי שיש כמה שאלות. ג'יי, אתה רוצה להציג את השאלות? האמת, אני רשמתי לעצמי, ניסיתי לראות מתי זה שאלה ומתי זה הערה, ואני חושב שזה חשוב לציין שהיה דיון תוך כדי, קשה להגיד שהיו בדיוק שאלות, שאלה שכן עלתה בדיוק לקראת הסוף, הייתה כאן, האם יש הבדל בתהליך הפירוק כאשר מדובר במישהו שרוכש שפה שנייה? אז זה כאמור משהו שאנחנו, אני מניחה שמדובר על הפירוק המורפולוגי. מורפולוגי. אז בעברית זה לא משהו שאנחנו חקרנו, זאת אומרת, כל המחקר בעברית היה כולו על דוברי עברית כשפה הראשונה, אבל במחקרים האחרים שבהם אנחנו בודקים רכישה של מורפולוגיה בשפה חדשה, אז אנחנו בהחלט כן רואים שינוי, אפילו אצלנו זה תוך שבוע, שהם אחרי 5 פגישות, כבר אנחנו רואים שינוי מוחי באופן שבו הם מאבדים את המורפולוגיה בשפה המלאכותית שלימדנו אותם.
אז בוודאי ובוודאי, אם אנחנו מדברים על מישהו שיש לו, על הבדלים בין מישהו שלומד שנה ומישהו שכבר יודע הרבה יותר, אז אנחנו בטוח נראה הרבה יותר אוטומטיות, הרבה יותר שימוש בהסתמכות, אני חושבת, על אזורים שונים שקשורים למיומנות, כשזה יהיה מישהו שהוא מיומן בקריאת השפה. כי כל העניין של פלסטיות הוא קשור לכמה ניסיון יש לנו. אם נחיה 200 שנה, אנחנו נהיה עוד יותר ניסיון נצבור כדי, לא, סליחה. ליוני גם שאלה, עוד קצת יותר מוקדם, האם אנחנו צריכים להסיק מדברים שאמרת, שמבוגרים צריכים לחזור לקרוא בניקוד על מנת לאמן את עצמם? צריכים? אני לא יודעת מה צריכים. אני לא קובעת מה טוב ומה רע. אם מבוגרים רוצים שהקריאה המנוקדת תהיה להם מאוד מיומנת, אז הכמות הרגילה שאנשים, זאת אומרת, אני חושבת שמורים לעברית בטח קוראים במנוקד אולי יותר מסטודנטים באוניברסיטה, אנשים שקוראים בכתבי הקודש בטח גם יש להם יותר התנסות בקריאה מנוקדת, ואז אצלם אני מניחה שאנחנו נראה דברים שונים. אנחנו בדקנו במחקר הזה, המבוגרים שלנו היו סטודנטים באוניברסיטה שפחות, אלא אם כן הם קוראים שירה, אז הם פחות נחשפים לניקוד. ואני חושבת שזה חלק מהעניין של המוכרות. 100%. יש לנו זמן לעוד אחד, שרה? כן, עוד שאלה אחת. שאלו כאן, האם בדקתם את השפעת שיטת רביב על הפעילות המוחית ושיפורה? איזה שיטה? רביב. זה כבר, אני חושב שקיבלנו תשובה לשאלה. 100%, ודווקא... כן בדקתי, אני לא יודעת מה זה השיטה שהזכרתם, אבל כן בדוקטורט שלי דווקא בדקתי את ההבדל בין למידת קריאה עם הוראה מפורשת של האותיות, לעומת למידה של מילים חדשות, שלמות, וגם הלמידה עצמה הייתה כמובן יותר טובה, כאשר הייתה הוראה מפורשת של האותיות הבודדות, וגם יכולת ההכללה, וגם האזורים המוחיים שפעלו כאשר הם הכלילו למילים חדשות, הראו באמת שהידע הזה הוא יותר משמעותי, וזה היה בקורלציה עם הביצוע שלהם. אז אם השאלה היא האם צריך ללמד אותיות הבודדות, אז הממצאים שלנו בהחלט תומכים בהוראה מפורשת. 100%. השאלה, אני חושב שהאחרונה שיש לנו זמן בשבילה, יש לנו זמן לשאלה, אבל בוודאי לא לתשובה. השאלה היא, אשמח לעצות פרקטיות להוראת שפה שנייה לדיסלקטים. אז אני פשוט אעלה את זה, כי אני בטוח שאין לך שעה שלמה כדי להתחיל לענות לנו, אבל יש כאן המון המון תודות בפנים, ויש כאן, את תוכלי לעבור בעצמך יותר מאוחר, מרתק, תודה. אני, רגע, יש כאן עוד שאלה שראיתי כאן, האם המוכרות רגישה לכל שינוי באותיות האבי? למשל, המילה צהריים בוו מוכרת פחות מצהריים ללא וו, ולכן הוא מעכב את הפענוח, הכוונה השאלה כאן. זו שאלה מצוינת. אנחנו הקפדנו במניפולציה שעשינו על אותיות האבי, לא לקחנו מילים עם אותה מילה עם ובלי אותיות האבי, אלא השתדלנו למצוא את האופן הנפוץ שבו כותבים את המילה, כדי שבאמת זאת תהיה הצורה המוכרת. אז אני לא יכולה לענות ספציפית, אבל ההנחה שלנו הייתה שכן, שזה ישפיע, ולכן אנחנו ניקח את המילה באופן שבדרך כלל כותבים אותו, או שברוב המקרים כותבים אותו, כדי שזה באמת יענה על המוכרות. צויין, השאלה האחרת שאני פשוט נסיים איתו, אנשים שאלו האם יש הקלטה, והתשובה היא כן, יש הקלטה, זה מופיע בערך 20 פעם כאן, אז כנראה למדנו המון דברים שצריכים, כמו עם גם השפה, להקל אותם פעם שנייה. אז באמת תודה, שרה. תודה לכם. תודה רבה, זה באמת מרתק ומחכים ומעורר המון שאלות, אבל ייקח לנו, אנחנו צריכים יותר מ-12 שעות ועוד שינה כדי להפנים ואולי להקשיב שוב, ואז יהיו לנו עוד המון שאלות, ואז נגייס אותך שוב. אני אשמח גם לענות במייל למי שרוצה, או באיזה אופן שאתם תחשבו שמתאים, אני מאוד אשמח להיות בקשר.